יש שאלה מפורסמת כשקוראים את התורה בפרשת בחוקותיי. אז יש את התוכחה. מה זה תוכחה? חס ושלום, מבני ישראל לא עושים מה שצריך לעשות, יקרה להם אסון, כמו שראינו בהיסטוריה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בדיוק, אם עושים טוב, מקבלים שכר, לא עושים טוב, חס ושלום, אז לא יהיה טוב. באמצע הקריאה, פתאום הפסוק אומר, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק. הפסוק הזה קצת מוזר, למה? כי באמצע הקריאה, שבדרך כלל נאמרת מהר ובקול נמוך, כי זה כללות, התורה פתאום זורקת פסוק שבעצם נשמע כפסוק מאוד טוב, וזכרתי את בריתי יעקב, הקדוש ברוך הוא יזכור את הברית. איפה התוכחה? איפה המוסר? זה אומר לנו השל"ה הקדוש, היה צדיק, כתב ספר נפלא, הרב הורוביץ. הוא כותב שזה גם כן חלק מהמוסר. אם אדם רוצה ללמד את הבן שלו ולומר לו, תשמע, אתה עשית כך וכך, למה לא עשית טוב? אתה לא שמרת מה שאמרתי לעשות. זה כבר משהו לא כל כך טוב, אבל רגע, גם צריך לזכור מי זה שחוטא. ואם מדובר על ילד שבאמת יש לו יכולת גדולה, אז חלק מהמוסר הזה לומר לו, צדיק, נגיד השם של הבן זה יצחק, יצחק, זה אתה. יצחק, אנחנו יודעים שאתה יכול לעשות יותר טוב. כמובן, במקום שההורים אומרים, איזה מפוגר אתה, למה אתה כל כך טיפש, איך אתה עושה דברים כל כך טיפשים. להפך, אנחנו מסתכלים בילד ואומרים לו, תשמע, אתה מסוגל לעשות הרבה דברים יותר טובים. ואתה לא, באמת זה לא אתה, זה היצר הרע שלך. ואפשר ליפול, אבל אפשר גם לקום. וזה באמת דרך מאוד חשובה בשביל הורים לזכור איך לדבר לילד ואיך לחנך אותו. להרים אותו ולא להשפיל.